אנחנו כבר חודש בתוך הפרויקט, ואני לא מבינה לאן אתה רוצה לקחת את זה. כל הרעיונות שהבאת עד היום לא מספיק משכנעים. אתה מתחיל משהו, ואז אתה הולך לאיבוד. אולי כדאי ששבוע הבא... עזוב אותך, אחי. כל מה שאמרה לך שים בפח. ואת הפח תזרוק לפח. אתה אוהב תלת, אז תעשה הכל בפאקינג תלת. קח משהו מגניב ותעשה אותו בתלת. שים טקסטורה ותעשה... שום תלת. תעשה את זה נקי, מינימליסטי, שטוח. תחשוב על אפליקציה לאייפון ותחשוב פרקטי. אם אין צורך להשתולל, אז אל. אפשר פה שני צ'ייסרים? תשתחרר, אחי. כשאתה משתחרר, דברים באים לבד. המוח שלך רץ עכשיו בלופים. תעצור שנייה. יאללה, חיים, אחי. אז מה אנחנו עושים פה בעצם? לא יודעת. חשבתי אולי זה יביא לך קצת השראה. וואלה, רעיון. מה אני אגיד לך? תעשה על פוליטיקה. פוליטיקה תמיד עולה. תעשה על כל המושחתים, יושבים אצלנו בממשלה. כן, אתה יודע. עצור! הלכת לאיבוד, אני רואה. אני יודע בדיוק מה יעזור לך. איפה שמתי את זה? הנה זה, תיקח את זה. אני יודע מה יעזור לך. תתחיל משהו, ואז אתה הולך לאיבוד. מינימליסטי. חשבתי אולי זה יביא לך קצת השראה. סוף סוף יצא ממך משהו טוב. רואים שעבדת.